ממש יש לי כל כך הרבה מתכונים, אני מאוד אוהבת לשלב את הקטניות שהן עשירים מאוד בחלבונים, בסיבים תזונתיים, הן ממש ארוחה בפני עצמה, וכמה שנשלב אותן יותר בתוך התזונה שלנו, אנחנו נשיג הרבה יותר בריאות. ומכיוון שאני רוצה להפחית את הפחמימות, אז אני משתמשת, דן, אתם רואים? אני פשוט רואה שכל רגע זה יוצא. זה שוב נתקע, אני לא יודע למה זה נתקע. זה שוב נתקע לנו התמונה. נתקע. אין לי מושג למה. שני טלפונים, אני מקווה שזה לא כבד על האינטרנט שם, בימנואל. לא, לא, זה משהו בהגדרות של הטלפון, כנראה שאם לא נוגעים בו כמה דקות, אז הוא מתקבל. אנחנו ננסה רגע... אם זה לא ילך, אנחנו נאלץ לעבור לטלפון אחד וזהו. כאילו למצלמה אחת, אם אין ברירה. כן, אם לא נעבור למצלמה אחת. אין ברירה אחרת. ואז נשים אותה במיקום אחר. כן, בדיוק, כמו הראשונה. אוקיי. אני אעזור רק לעוד, אני אעזור רק לעוד גברת אחד להתחבר שמתעכב לה. ואנחנו נתחיל, איפה יש לנו פה? זהו. מצוין. יש לנו כבר אנשים שהתחברו לחדר? כן, אנחנו עם כ-50 איש, עוד דקה אחת. והנה, עזרתי לעוד גברת ואין מה לעשות. מי שלא הצליח, לפעם הבאה. חייבים להתחיל. טוב, בואו נראה עכשיו. נראה. אוקיי? כן. אני מקווה שזה יהיה בסדר, במידה ולא, אנחנו נעבור למצלמה. בסדר. אז ברוכים הבאים, ועוד מעט חגים, והתחדשות, ואנחנו רוצים גם... להתחדש בכל כך הרבה דברים, ובטח גם במתכונים שלנו, ואני מאוד מאוד אוהבת להשתמש בקטניות, בתוך המאכלים שלנו, בתוך הארוחות, להמעיט בפחמימות, בטח לא בפחמימות ריקות, כי זה עוזר לנו גם לממשק הסוכר, וגם כמובן למערכת העיכול, שאותה אנחנו רוצים באמת, להשאיר אותה עם כמה שיותר אנזימים, כמה שיותר בנעימות. הרבה אנשים חושבים, קטניות גורמים לגזים, אז בהחלט, אם אנחנו נלמד איך להשתמש בהם נכון, נוכל להכין מהם כל כך הרבה מטעמים, כל כך הרבה דברים נפלאים ובאמת מפתיעים. אז את האמת, אני מאוד מקווה, בעלי כבר יצא, אף אחד לא יודע מה ההוגה הזאת, הם יודעים שזו הוגת טעימה, הוגת שעקול. הם לא יודעים כמה היא נועזת וכמה היא מיוחדת. אז יש לי הוגת שועית, ויש לי הוגת חומוס, והם באמת מהקטניות. אבל אתם לא תדעו, ואם לא תגלו, אף אחד לא ידע, שאכן אלה באמת הרכיבים של ההוגה. אני יכול להגיד לך, דוקטורינה, שאני סיפרתי לילדים שלי שאנחנו הולכים להכין הוגה משועית שחורה, הם יקמו את הפנים, אוקיי? יהיה מאוד מפתיע לבוא ולתת להם לטעום, בלי לספר להם מה זה מכיל. נכון. אבל יהיה מעניין מאוד. אני ממש נרגש לקראת הקורס היום. נכון. אז באמת, גם יש לי עוגת קישואים, אבל אני אומרת לכם, זה אולי נשמע למי שלא רגיל, זה נשמע, וואי, מה זה העוגות הדוחות האלה אולי? סליחה, יש לי מתכון ל... עוגיות בטטה או מוס בטטה מטריפות. כל הכינוחים באמת, וגם האפים וגם קציצות, הכל, הכל טעים ומרכיבים. אני מאוד מאוד אוהבת לעשות את זה מרכיבים בריאים. למי שלא יודעת, אלה שנמצאים איתי בתקשורת ובקורסים שלי, אז הם יודעים גם, שבעבר סבלתי מסכרת. מסכרת, קיבלתי אפילו תרופות, ההורים שלי שניהם היו סכרתיים, ובגיל 42 קיבלתי את המתנה של החיים שלי, את הסכרת בעצמי,
ושם התחלתי את כל הנושא של התהליך של, של הבריאות בצורה הרבה יותר, אני מאוד מאוד משקיעה בזה, ואני יודעת גם לעזור לאחרים, גם להוריד במשקל, גם לאכול בריא ומהנה, ואנחנו הולכים להתחיל ולהכין כאן דברים מאוד מפתיעים. אני יכולה לגלות לכם סוד, תודה לאל, היום אני בת 54. וואו, לא נראית לך בכלל. לא נראית, וגם לא מרגישה. והיום אני יותר בריאה ממה שהייתי לפני עשור. וירדתי 26 קילוגרם, אני עוזרת לנשים בארץ ובעולם להשיל משקל עודף, ולהבריא את הגוף שלהם, הרזיה והחלמה. והיום אנחנו... דוקטורינה, מוזר שאת אומרת, דוקטורינה, על קטע שהסכרת זה המתנה שקיבלת. דווקא אמרת, כאילו על מחלה לקבל זה כמתנה, זה מעניין הסיפור הזה. בהמשך אני אשמח להתייחסות לגישה הזו, כי היא נראית לגישה סופר פוזיטיבית להתמודדות. נכון, זו באמת מתנה, אם אנחנו יודעים לקחת משהו, ולהגיד רגע, הגוף שלנו יש לו שפה משלו, ברגע שהוא חורק, הוא לא אמור להיות חולה, הגוף שלנו אמור להיות, אנחנו אמורים להיות עם הרבה אנרגיה, להיראות טוב, מכל הבחינות, להרגיש בנוח בגוף שלנו, וכמובן להיות בריאים. נכון שיש גנטיקה, אבל אם אנחנו נשמור על הגוף שלנו ונזין אותו בדברים טובים, ונמנע ממנו להיות עם רעלים וכל ההרגלים האלה, הוא יהיה בריא ממש עד 120. ולמה זו מתנה? כי כשאנחנו מקבלים את הסימנים האלה, עייפות, סכרת, לחץ דם, התקפים, קרון, כל כך הרבה מחלות שאנחנו יודעים ושומעים ולפעמים גם חווים, אפשר לקחת את זה ולהגיד, אוי אוי אוי, ואיזה, אין מה לעשות, ההורים שלי, הגנטיקה שלי וכו'. אפשר לקחת את זה כמתנה, כי אני יודעת, עבורי זה הייתה מתנה, כי פתאום הבנתי, אני רוצה לשנות מסלול ולבדוק את זה, לשנות אותו לחלוטין, וזו מתנה, מתנה, כי היום הגוף שלי הרבה יותר בריא, הרבה, אני הרבה יותר אנרגטית, כל הבדיקות שלי, תפו-תפו, הכל מעולה, ואין מתנה יותר טובה מזאת. אילולא הייתי מקבלת את הסכרת, מן הסתם יכול להיות שהייתי ממשיכה להתנהל כמו שהתנהלתי עד אז. נהדר. אוקיי, נתחיל? אז אני... רק דוקטורינה, אני רוצה להראות את החוברת ששלחנו היום בבוקר, יותר מוקדם, וזו בעצם החוברת, רגע, זהו. רואים אותה עכשיו, אצלכם? לא. היה לי בלאקאוט. טוב. דקה. אני חושב שעכשיו תראו אותה. זהו. עכשיו רואים, נכון? כן, רואים. אז רק להראות מה אנחנו עושים היום. רגע, אני רק אגדיל את זה שתראו יותר גדול. נהדר. יפה. באיזה מתכון אנחנו מתחילים? אנחנו נתחיל עם עוגת שוקולד. בדיוק איך שזה כתוב, עוגת שוקולד, המבורגר ולאחר מכן את הרוטב. אני אלמד אתכם כמו שאתם, מי שכבר היה בסדנאות, יודע שאני מאוד אוהבת כשאני מכינה משהו לייעל ולזרז את התהליכים, ואני אראה לכם איך אני עושה את זה גם פה. אז אנחנו נתחיל עם עוגת שוקולד. אני השריתי שועית אדומה, השריתי אותה... אדומה או שחורה? שחורה, שחורה, אדומה. אוקיי. השריתי את השועית, אני אשים רגע כאן, אתם תוכלו לראות את זה יותר טוב. כמה זמן דוקטורינה השרית? אני משרה את זה ללילה. אפשר להשרות רק לשעתיים. את כל הקטניות ודגנים רצוי להשרות מכמה סיבות. אחת, זה עוזר לבישול ולריכוך של זה, זה מנטרל את הגזים, ומנטרל חומצה שנמצאת בדגנים ובקטניות, שנקראת חומצה פיטית. כאשר אנחנו משרים את זה, אנחנו עוזרים לחומצה הזאת
לצאת מהדגן או מהזרע. בואו נחשוב על זה שבעצם כאשר אנחנו משרים את השועית לצורך העניין, אנחנו עוזרים לה לטפוח, אם הייתי מביאה לכאן את היבשה, היא הייתה הרבה יותר קטנה, זה ממש מכפיל את הכמות שלה. אחרי שאנחנו משרים ללילה, אני שופכת את המים, מרתיחה את זה עד לריכוך, ממש אם אני נוגעת בזה, זה ממש רך, ממש. זאת אומרת, אפשר ממש להכין ממנו כל מה שאנחנו חפצים, אפשר לאכול את זה גם בצורה כזאת, אפשר לטבל את זה, המון המון דברים, לשים את זה בסלט, אבל היום אנחנו נלמד איך נכין מזה את העוגת השועית השחורה, והמבורגר משגע טבעוני, ממש בטעם של בשר. אני מעדיפה להמעיט גם למי שלא טבעוני ולא צמחוני, אני אומרת, תמעיטו באכילה של דברים חומציים כמו בשר, עופות, תשתמשו בחלבון הצמחי, הוא הרבה יותר מתאים למערכת העיכול שלנו ועוזר לנו להבריא. אז אנחנו נתחיל במתכון כדי שנצליח גם לאפות וגם לבשל. אז אני אשים בתוך המיקסר, מפה אתה רואה את המיקסר? אוקיי, אז אני שמה כאן את שתי כוסות שועית, אני פשוט השרתי את זה, בישלתי, ואני לוקחת שתי כוסות מבושלים, כי יש הבדל בין דגן, קטניה כשהיא יבשה, לבין כף שהיא כבר מבושלת ורתוחה. אז אני צריכה כאן שתי כוסות שועית, מבושלת, אני אשים עוד טיפה כי זה לא ממש בחוס, זה בעצם מה שאני שמה, את כל הרכיבים אני שמה בתוך המיקסר. עכשיו, מי שרוצה את העוגה טבעונית, אז במקום ביצים יש לנו רשימה של תחליפים, מי שתרצה את התחליפים במקום ביצים, היא יכולה למצוא אותם גם באתר שלי, או לשלוח לי הודעה ואני אשלח לה, או בקבוצות הוואטסאפ שלי, תחליפי ביצים, כי באמת לא תמיד אנחנו רוצים להשתמש בביצים, מכל מיני סיבות. אז אפשר לשים במקום הביצים בננות בשלות, אפשר לשים זרעי צ'יה, להשרות אותם במים, בחצי כוס מים, והן ממש משמשות במקום ביצים, ואפשר גם בתפוחי עץ, רסק תפוחי עץ משמש במאפה שלנו במקום ביצים. אז רסק תפוחים ללא סוכר, טבעי, אז אני משתמשת, אני לוקחת את הרסק תפוחים, אני אשים אותו פה, במקום הבננות או הביצים, ומי שרוצה יכולה לשים עד הביצים. אוקיי? עכשיו, אני רוצה לשאול לגבי, במידה והשתמשתי בצ'יה, אנחנו נוהגים בסדנאות שאנחנו עושים לטחון אותם ממש לפני הסדנה, ולשקשק אותם ממים ביחד. עכשיו זה מחמצן אותם. לטחון לא, אני לא טוחנת. את לא טוחנת, לא, אוקיי. לא, אני רק משרה אותם, כי בכל מקרה אני מפעילה עכשיו את הבלנדר. אז אין צורך לטחון את זה פעמיים. ברור, ברור, הבנתי. אוקיי. Okay. אז שמתי את הביצים, זה במקום הביצים שמתי את הרסק תפוחים. אני משתמשת בשמן קוקוס. אני מאוד אוהבת את השמן קוקוס, גם את הטעם שלו. אבל מי שפחות אוהבת את השמן קוקוס, יכולה לשים במקום זה שמן זרעי ענבים או שמן איכותי אחר. שימו לב שאנחנו, אני שמה פה בערך רבע כוס שמן. אני לא רוצה לשים אותו בתוך הכוס, אז מזקתי אותו ישירות.
עכשיו, אנחנו נוסיף סוכר. עכשיו, לגבי הסוכר, הרבה אנשים פנו אליי ושאלו אותי אם יהיה בסדנה, אם יהיו דברים ללא סוכר. אני רוצה להסביר. גם סילן, גם אם הוא טבעי, הוא עדיין סוג של סוכר. גם סוכר קנים הוא סוכר. כל הסוכרים, גם הבריאים, ומי שרוצה תחליפים לסוכרים, מוזמנת לשלוח לי הודעה, ואני אשלח את התחליפים. יש המון, ואני אתן גם את הטבלאות המראה, איך אנחנו ממירים, כמה בכמה. בכל מקרה, במתכון הזה, אני מכינה אותו עם סוכר, זה תערובת סוכר קנים חום עם אריתרול. שבעצם, הנה, זה הטלפון שלך, נכון? מה שמופיע במסך. נכון. אז מי שרוצה, באמת תרשמו את הטלפון, אתם מזמנים. רק שתדעי שכל מי שקיבל את המיילים, קיבל את המתכונים יחד עם הטלפון, ליצור איתך קשר לכל הנושאים הללו, וגם לליווי, במידה ומי שירצה גם ליווי. נכון. אז בשמחה רבה. אז התערובת הזאת היא למעשה סטיביה עם סוכר קנים באריתון. מה שמיוחד בתערובת הזאת היא שהיא מאוד מאוד מתוקה, ומבין כל התחליפי, יש תחליפים ממש עם טעם לוואי מזעזעים, יש תחליפי כמו סוכרזית וכאלה שהם לא בריאים, מבין כולם, האריתרול הוא הכי בטוח לשימוש, והוא מותאם לסכרתיים. בכפית יש 4 קלוריות, אבל לא זה מה שמעניין אותנו, מה שמעניין זה שהוא לא נספג בגוף, הוא לא מעלה את הערכים של הגלוקוז, אבל הוא מתוק מאוד. אז אני אוסיף לכאן, כתוב לכם במתכון, חצי כוס סילן, וגם סוכר, כי אנחנו רוצים את הטעמים, מי שלא אוהב את טעמים מתוקים, יכולה להוריד, אתם יכולים לטעום את התערובת, כי היא באמת טעימה. אז אני אוסיף לכאן, ממש, אני שמה כף קדושה של הסוכר קנים הזה עם האריתרול, אני אוסיף גם את הסילן הטבעי, אני מפחיתה קצת בכמויות, כי אני פחות אוהבת את המתיקות. ואני אוסיף לכאן גם 2 כפות סילן טבעי, ושוב, יש המלצה עד חצי כוס, ומי שאוהבת יכולה ומוזמנת להוסיף. אני אוספתי לכאן את זה מה שאנחנו נוסיף, זה אבקת אפייה. אבקת אפייה ללא אלומיניום. אז נשים שואלות אותי, אבל אף פעם לא ראיתי שכתוב ברקיבים אלומיניום, אז למה צריך לחפש ללא אלומיניום? כי לא יכתבו לנו שזה מכיל אלומיניום, אבל באבקת אפייה ללא אלומיניום, כתוב שזה אבקת אפייה ללא אלומיניום. אז אני מוסיפה לכאן את האבקת אפייה ללא אלומיניום. זה חשוב, כי אלומיניום זה אחד החומרים הרעילים שגורמים למחלות כמו אלצהיימר, שממש מסכנים את הבריאות שלנו, ואנחנו חשופים לכל כך הרבה אלומיניום בכלים שלנו, בתבניות חד פעמי, מי שמשתמשת, לא להשתמש באופן ישיר, בהמון, המון, המון דברים, כולל בדאודורנט, דאודורנט צריך להקפיד שהוא יהיה ללא אלומיניום. אני מוסיפה קצת חומץ תפוחי עץ, כשאני שמה אבקת אפייה, חומץ תפוחי עץ, וקצת אבקת סודה לשתייה, אני בעצם עוזרת למאכל להיות הרבה יותר עברירי. וזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו לא רוצים לאכול, זה נשמה כאן גם קצת אבקת סודה לשתייה. ושמתי את החומץ תפוחים, שעכשיו הוא ממש ממש נפלא.
בזהות. זה בעצם התערובת של הליבה שלנו. אני מפעילה אותו. עכשיו, אני גם אוסיף קקאו, אני לא רואה שדילגתי על זה, כתוב, נכון יותר? בוא נראה. כן, כתוב. עוס ורבע, אבקת קקאו, דל שומן, או שבבי קקאו. לא, אני לא רואה את זה במתכון עצמו, אבל צריך... הוא נמצא, הוא נמצא. קושי. אז אני אוסיף בערך שתי קקאות גדושות של קקאו, ובחשבון שהקקאו הוא קצת מר, כן? אבל קקאו הוא גם נוגד חמצון. אם אנחנו קונים קקאו איכותי, זה ממש ממש בריא. ממש בריא. אז אני הוספתי כאן את הקקאו. אפשר להוסיף, מי שרוצה, גרידת לימון, קינמון, תשחקו עם הטעמים, אבל זה הבסיס. וזו הולכת להיות בעצם מוגן זהו. בעצם התערובת הזאת היא כבר מוכנה. אני רוצה לעצור אותך שנייה, כי הצטברו בינתיים מספר שאלות לגבי התהליך הזה, והשאלות הן כאלו. גם כמה הערות שאפשר להעביר עליהם דברים. אחד, שאלו אם אפשר להשתמש במייפל במקום הקטע של סילן, זה דלית שואלת. אוקיי? דבר נוסף, שאלו לגבי סוכר קוקוס, אז את כתבת בעצמך שיש אפשרות במקום סוכר קנים להשתמש בסוכר קוקוס, אז זה כתוב במתכון. ולגבי העניין של האריזה, האם את יכולה להראות את האריזה אחר כך של הסוכר שהשתמש בו? רצו לראות אותה. אוקיי? אם תוכלי אחר כך. הייתה עוד שאלה אחת. אני אראה לכם את האריזה, תראו אם זה פה זה טוב. יש גם הערה לגבי שמן זירי ענבים, שיש דעות חלוקות לגביו, ואומרים שהוא עשיר באומגה 6, וזה עד כדי רעיל, אני לא שמעתי על זה, אבל הזכירו פה את דוקטור גיל שחר, אבל לא יודע. אוקיי. אולי נערך פעם את דוקטור גיל שחר, והוא יסביר לנו, בשמחה. נכון. עכשיו, כמו שאמרתי, אפשר כמובן לטעום את התערובת, אפשר להגדיל כמויות, לראות שבאמת המתיקות שלה היא נהדרת, אני לא צריכה את זה יותר מתוק, ואין בזה נוגלי, אין בזה קמח, ואנחנו נעביר את זה בעצם לתבנית. אני אראה לכם, כי אתמול עשיתי את אותה עוגה, אבל לא מישורית, עשיתי אותה מחומוס, וגם עוגת שוקולד, היא כבר אפויה והיא מצופה. זה ממש מרקם של עוגה, נכון? תוכלי להראות את זה קצת למצלמה אחר כך את הנגיד שלה? תקשיבו, זה לא רק מרקם של עוגה, אני אביא את זה לפה, זה טעים גם ככה, בפני עצמו. זאת אומרת, אם אתם רוצים לאכול את זה כמוס, באמת, זה ממש טעים. ממש, ממש... טעים, אין כאן, אם שמים ביצים, עכשיו אם אנחנו רוצים, טוב אני אשים את זה פה, אם אנחנו רוצים לאכול את זה בתור, בלי אפייה, אז אנחנו נוותר על האבקת אפייה כמובן, אוקיי? אז כאן אני יכולה, בתבנית, התבנית הזאת אני רואה שהיא קצת גדולה בשביל הכמות הזאת, אז תקשיבו. מה שאני אעשה, התבנית הזאת היא קצת גדולה, אני אעשה את זה, נראה לי שהם זה, אני יכולה לאפות רק רגע. בקוסיות קטנות כאלה, כמו... כן, אני אעשה אותם בתבניות קרטון. אוקיי. אוקיי. אני רק רוצה להגיד שמי שיש לנו את הכלים של סלד מאסטר, אז הכמות הזאת מספיקה לסירים של ה-23 סנטימטר או 2 ליטר. זה בדיוק התבנית האפייה המתאימה. פה במקרה הזה אנחנו מוגבלים כרגע בכמות הכלים, והשימוש
שתי ליטר, אני מניח, יהיה לרוטב עגבניות של ההמבורגר. נכון. אבל הכלי הזה, כמו של ההמבורגר, זה בדיוק הכלי שמתאים לאפייה על הגז, אוקיי? מומלץ, אם משתמשים על הגז, ולא רוצים להסתבך בעוצמה של, של הלהבה, אפשר לשים נייר אפייה כדי שתשלף לכם יותר בקלות, למרות שאם אתם עובדים לפי ההוראות, ההוגה לא תשרף לכם על הגז, והיא תצא חלק, אוקיי? בזכות הכלים הללו. אגב, אני לא שאלתי פה, דוקטורינה, לא שאלתי פה מי נמצא פה פעם ראשונה, וישר התחלנו את הסדנה, כי קצת התחלנו אותה באיחור, אז אשמח כן לדעת דבר אחד, זה שאם יש אנשים שמבשלים איתנו כרגע, אז שלא נתקדם מהר מדי, שנתקדם בקצב שלכם. אז תסמנו לי באיזושהי צורה, תכתבו לי מי מבשל איתנו, שאני אדע מדי פעם לעצור, ואם תסכימו גם לקפוץ אליכם הביתה, ולראות איך זה מתבשל אצלכם בסירים. בסדר? כיף לראות אגב את אותם הלקוחות ולקוחות חדשים. תענוג. אני חוזר אלייך, דוקטור. כן, אני רק יודעת שאת המתכון הזה, נשים אופות ומדווחות לי כל שבוע, זהו, זה הפך להיות העוגה הכי אהובה בבית, באמת, היא כל כך טעימה, איך שמעת על הרעיון הזה של לבוא להשתמש? האמת, אנחנו אוכלנו פעם אחת עוגה משעועית שחורה, כשגלית, אחת המאמנות בישול שלנו, הכינה לנו לפני איזה שנה, אני חושב, אבל איך את שמעת על הנושא של שועית ועוגה ביחד? תקשיב, אני מחפשת פתרונות, שמצד אחד זה יהיה טעים. אני מאמינה שאם אנחנו רוצים לעשות שינוי באורח חיים בריא, אנחנו חייבים לדאוג שזה יהיה לנו טעים, מגוון. אי אפשר להגיד לאנשים, רגע, אל תאכלו מהיום יותר עוגות, אל תאכלו יותר מאפים, אין יותר בורקסים, זה קשה. ולכן אני מוצאת כל הזמן פתרונות. אגב, גם בדפי אורז, מי שהראית, יש כבר דפי אורז מקמח מלא. זאת אומרת, גם היצרני מזון מבינים את הצרכים שלנו. איפה שאנחנו מבקשים, אני חיפשתי כנראה, אני לא יודעת איפה ראיתי את זה, ואמרתי, וואלה, אני הולכת לנסות. אתמול עשיתי את העוגת חומוס, וואו, היא באמת כוכבת, ואני הולכת לעשות אותה גם לבנה, ממש כמו עוגת קוקוס, עם מיץ תפוזים, ממש אפשר לעשות את זה אגב, עם כל קטניה, גם עם חומוס. כשאת אומרת אבל עוגת חומוס, מה הכוונה? זה כאילו הכוונה קמח חומוס או חומוס? מה זה חומוס? ממש חומוס? חומוס, כמו שהשריתי כאן את השועית, אני גם אשרה את החומוס. אני משרה את החומוס, מבשלת אותו, ולאחר מכן אני מכינה ממנו. אני אראה לכם עכשיו אני הולכת להראות לכם את העוגה, היא כבר מוכנה, כבר חתכו ממנה. הנה עוד אחד. אם תוכלי אחר כך לקרב למצלמה הקרובה, ממש רואים את זה טוב, את ההכנה שלך, של כמו קאפקייז כאלה, כן? כאילו... כן. רגע לי, את יכולה לשטוף לי את זה, רגע. ממש מרקם עוגתי כזה, כל הכבוד. כמה כוסיות כאלה יצא לך מהתערובת שהכנת? כמה יצאו? יצאו לי כאן 2, 4, 6, 8, 9. גם 10 יכולים לצאת. אני אראה לכם, זאת העוגה, עוגת חומוס. וואו. היא ממש עוגת שוקולד, אני מביאה סכין, וזה אותו דבר, באמת אותו מרקם. אז אני מבקש, אני מזמין אצלך את העוגה הזו לסדנה הבאה, שנלמד גם אותה, ממש איך מכינים אותה, מדהים. כן, והיא ממש, הנה, זה בצורה של עוגה, וזה דווקא טוב שזה יצא לי בתור מאפינס, כדי שיהיה שינוי. אני אראה לכם את זה פה. הנה, היא ממש עוגה, אפשר לפזר למעלה קוקוס, ממש עוגה טעימה, בריאה, וגם למי שיש בעיה של סוכר, יכול ליהנות מזה.
אני חייב לשתף אותך, דוקטור מורדור, מה שמפריע לי זה שזה כמות קטנה מדי. זאת אומרת, מראש, למה בעצם הכמויות? כי זה ממלא את כל הבלנדר? אין מקום לטחון יותר? לא, אני... אפשר לעשות כמות יותר גדולה, אבל אני... אם אני מכפיל פשוט פי שתיים את הכמות, אני יכול פשוט לקבל פי שתיים תמורה? כן, בטח, בטח. אבל אל תשכח שגם יש לי, אני אוהבת לגוון, אז יש לנו כל מיני פוגות, אני אכניס את זה רק לתנור, הדלקתי את התנור על 160 מעלות, זה גם רשום לכם, ו... אז פה רק להכניס הערה שכל הסירים של סלד מאסטר הם תבניות בפני עצמם, וכמו שאתם רואים את המכסים למעלה, פשוט או שמורידים את המכסה, או אם החלטתם לאפות עם המכסה, אז פשוט מסובבים את הידית הפלסטיק וזה נתברג החוצה. היתרון בלעשות את זה בכלי מטיטניום זה פיזור חום אחיד, העוגה תצא יותר שטוחה ושלמה והיא גם תתפח מהר יותר, ותיעשה יותר מהר. זה היתרון בכלים שהחום נאגר בפני עצמם. כמובן שאצלנו אנחנו נוהגים לעשות הרבה דברים גם על להבה, על הגז. אבל אפשר ככה ואפשר ככה וזה בסדר גמור. פה פשוט, דוקטורינה, לא נעים לי להגיד לך, אבל את עוזרת יותר לחברת החשמל עכשיו. כן. את דואגת להם, את מבינה? פשוט חבל עליהם, הם מסכנים. צריך לבזבז קצת חשמל, אין מה לעשות. אגב, הסיבה שאני אומר את זה, זה כי שמתם לב, דוקטורינה מורדו שמה את הקאפקייקס בתוך התנור, אבל היא חייבת לחמם את כל ההיכל של התנור, היא לא יכולה להגיד, אוקיי, עכשיו נחמם רק שליש מהתנור, כולו. היתרון בכלים לבשל על הגז, זה האפשרות לחמם רק את הכלי עצמו, ולבזז מינימום אנרגיה. אוקיי? אז אחרי המשבר של הקורונה, דוקטור מורדו, ובזכות זה שיבואו אלייך המון המון לקוחות, תוכלי גם להגדיל אצלנו את כמות הכלים בבית לאט לאט. כן, להגדיל את הכמות של הכלים. בעזרת השם. עכשיו, אני יכולה להכין לזה את הרוטב שוקולד, ואני אעשה אותו פשוט לחמם את הנוזל קוקוס או שמן קוקוס, כתוב לכם במתכון, יחד עם קקאו וסילן או הסוכר, לחמם את זה ממש ל-2-3 דקות, ולשפוך את זה על העוגה כאשר היא מתקררת. אז אני לא אעשה את זה כעת, אבל תיקחו בחשבון שאפשר לאכול אותה עם רוטב שוקולד, בלי רוטב שוקולד, וגם אפשר סתם לערבב את הנוזל קוקוס עם קקאו וזה, בלי לחמם, ממש לערבב ככה ולשפוך, וזה גם טעים מאוד. עכשיו אנחנו נעבור, אם יש לכם שאלות על המתכון הזה, אז אני אשמח. יש פה שאלה שהיא, פאולה, די אובייס, כאילו די ברור, כמובן שזו אותה טמפרטורה גם לתבנית גדולה יותר, כי בתנור זה לא משנה כמה את שמה, את מגיעה לאותה טמפרטורה וזה מה שאופה. זה המינוס בתנור, שאת צריכה לעשות את זה, את כל התנור, לא משנה מה הגודל, גם אם יש לך פשטידה קטנה או עוגה קטנה, כל התנור עובד וכל התנור צריך להגיע לטמפרטורה. נכון, אוקיי? נכון. מבחינת הזמן, שואלים אם זה אותו זמן אפייה כשהכמות היא רגילה, כמו שעשית פה במתכון, או כמות כפולה? להערכתי זה אותו זמן, לא? זה אותו זמן. ברור. כן. אנחנו עוד מעט נעבור גם לרוטב שוקולד, ועכשיו אנחנו נעבור לרוטב עגבניות, ואנחנו נעבור להכנה של ההמבורגר. לצורך כך, אני לוקחת את הבצלים, לצורך ההמבורגר, וגם זה ישמש לי לרוטב עגבניות, אני פשוט לוקחת בצלים, ואני חותכת אותם, אני משתמשת בסכין דן, אתה תגיד להם איזה מספר. כן, הסכין הזו זה קונוס 3, זאת הסכין בעצם של הצ'יפסר שלנו. מי שאוהב צ'יפסים, אז זה צורה של צ'יפסים של בצל, או צ'יפסים של תפוחי אדמה. ולגבי מכונה, מי שלא מכיר אותה, רובכם מכירים אותה, זה בעצם המכונה שהיא העוזרת הכי טובה במטבח. איך אפשר לקצות בצל, תשימו לב, דוקטור מורדו לא עובדת הכי מהר, עובדת בשיא הנונשלנטיות, ובחמש שניות, שש שניות, היא חתכה את כל הבצל, ודוקטור מורד, אני רק מראה את הפנים שלך, האם את בוכה? את לא בוכה, את מחייכת.
אוקיי, אז גם לא בוכים. עם המכונה צוחקים כל הדרך, אוקיי? ואפילו, אפילו חלקכם גם זכיתם בה במתנה בזמנו. היו כל מיני תוכניות. לגבי איך לזכות בה במתנה, יש פה עוד שתי מאמנות הבישול, רחלי וטליה. פרסמתי קודם את הטלפון פה למעלה, אני אחזור על זה עוד מעט. ואתם יכולים לשאול אותם מה התוכנית היפה לזכות במכונה במתנה. אפשר גם לרכוש אותה כמובן. אז עכשיו, את הבצל ראיתם, קצצתי כאן איזה שישה בצלים. אני אוהבת לתגן כמות גדולה, אם כבר, אז כבר. יכול להיות שכבר. אם כבר אני עושה את הבצלים, אז אני רוצה לעשות כמות גדולה יותר, וגם אני אשתמש בזה לצורך ההמבורגר, וגם לרוטב עגבניות, ואם נשאר לי עוד בצל, אני משתמשת בו, כשאני רוצה לבשל, אני יכולה פשוט לקחת מהקופסה שיש לי במקרר ולהשתמש. אני אעדה את הבצל, אני, מי שכבר יודעת, אני לא משתמשת בשמן בתחילת הבישול, כי אני לא רוצה שהוא יתחמם ויתחמצן, אני כן מדליקה כאן את הקיריים, ובהמשך אני אוסיף לזה קצת מים, כדי להשחים את הבצל. אני אקצוץ בינתיים את הפטריות, אני רק אחליף סכין, הסכין הישרה. כן, הסכין הישרה היא סכין מספר 4, והיא פורסת, היא פורסת לעיגול, לשטוחים, אוקיי? Okay? אם זה התפוח אדמה, זה כמו הטאפו צ'יפס, ואם זה הפטריות, זה כמו הפטריות ששמים על גבי הפיצה, כן? והצורה הכי נוחה זה לשים אותם בפתח הביטחון, למלא את כל הפתח. עמדתי, דן, אני... אני יודע, חס וחלילה, אני רק מסביר למי שלא מכיר. לא, אני אומרת, גם אני לא ידעתי, ולא הסתבכתי קצת עם הפטריות, אבל עכשיו פשוט זה אגדה, אני... אלופה. וכל יום הבת שלי הקטנה חותכת לנו סלט כל יום. אני מוציאה מלפפונים. הכל, והיא מסדרת לנו את הירקות. זכיתי להכיר אותה והיא מהממת. רינה, באמת עשית עבודה. כל הזמן. גם ליגל, כן, ליגל שומעת אותנו. חס וחלילה, גם היא. כן. אז ככה, אני שמה כאן את הפטריות. הם גם ישמשו לי בשביל הרוטב, אני מאוד אוהבת את הפטריות, אנחנו גם נשתמש בהם. לרוטב עגבניות, וגם בשביל האמבורגר. אז יש לי כאן את הבצל, שהוא מתעדה, יש לנו כאן את הפטריות, ומה שלא לגמרי נחתך לי, אני מוסיפה אותו, בסדר גם אם יש לי פטריות גדולות, אני משחררת את הסכין, וחבל על כל גרגר, כמו שאומרים. ראיתם, באמת זה כל כך מדליק, בקלי קלות לחתוך, זה מאוד מאוד עוזר, ברגע שיש לנו דברים שמשפרים לנו את היכולת שלנו, לעשות את הדברים יותר במהירות, יותר בקלות, אז כמובן שאנחנו יכולים לנהל אורח חיים בריא, זה באמת אחד הדברים הכי מדהימים, אז אני מאוד מאוד שמחה על זה. אני אוסיף את הפטריות לבצל, הבצל כאן מתחיל להתאדות. אגב, אני מקודם, שאלו על איזה חום לעשות, אז שמתי 180 מעלות, הראיתי לכם, זה הכוונה הייתה לגבי התנור, אוקיי? לגבי המתכון של ההמבורגר, אני רק אדלג אליו שתראו גם אותו טיפה, כל הקובץ הזה נשלח אליכם היום בבוקר, בסדר? יש לכם אותו במיילים. אבל הנה, יש לנו בדיוק את הסדר שדוקטור מורד עובדת. אני עושה פשוט את שתי המתכונים כאילו ביחד. אבל עד שהוא מתעדה, אני אתחיל בתערובת של ההמבורגר, שלמעשה גם לפה אני משתמשת בשוויץ. שוב, אני אגיד לכם, אתם מרתיחים את
תרתיחו כמות גדולה, גם אם אתם צריכים קצת, תשרו ותרתיחו כמות גדולה, תחלקו לכם לקופסאות, שימו במקפיא, הוא הידיד הכי טוב שלנו, וגם את התערובת אתם יכולים להגדיל כמויות, ואו לאפות את זה כבר, ולבשל את ההמבורגר מראש, ואז לחלק את זה לקופסאות, או אם אתם רוצים שיהיה לכם שווית, שאם מתחשק לכם להכניס לסלט, להכין מזה ממרח, כמו ממרח חומוס, אנחנו יכולים לעשות גם ממרח עם שווית שחורה. שמתי כאן את השווית, אני אוסיף לזה, אחר כך אנחנו נוסיף את הבצל והפטריות שקצת נתתי להם עידוי, ומה שאני צריכה לכאן זה את התבלינים ואת הכרפס. אז אני כרפס ושום. אז יש לי שתי אפשרויות, או לקצוץ את הכרפס ולהכניס אותו, או שאני יכולה להכניס כבר למעבד מזון גם את הכרפס. אני כבר מפעילה את המעבד, אני אכניס, אני רואה את הסכין, שנייה אחת, אני אביא סכין. רק נגיד שלגבי הפטריות ששאלו, מלכה שאלה, מדובר בפטריות לבנות, פטריות פורטבלו, אני חושב, קוראים להם? כן, לבן וחום, אבל זה לבן וחום, זה שתי הצדדים. לבן וחום בלחד, אוקיי. כן, אני מאוד אוהבת את שתי הזוגות, כל הזמן אני קונה בזוג, ומשתמשת בהם גם לסלט, כל דבר כמעט אני שמה פטריות. הנה, ויקטוריה עוזרת לנו, שמפיניון ופורטבלו, אוקיי, תודה ויקטוריה. אגב, אני ככה... דוקטורינה, אני מציץ קצת על האנשים, אני עושה לכם קצת הצצה לתוך הבתים, לדעת אם מישהו פעיל, אתם מבשלים איתנו, דלילה היי, ערב טוב, את מבשלת איתנו כרגע? כי מי שזז וזה, הוא קופץ כל פעם למטבח, אני רואה אם אתם מבשלים איתנו כדי לקפוץ לכם לתוך הסירים ממש. אז רק תסמנו לי מי שמבשל איתנו, אנחנו רוצים לראות אתכם. רק שתדע שדלילה היא ממש... אלופה, אלופת הבישולים, היא שולחת לנו, היא בקבוצה שלי, והיא שולחת לנו מתכונים, שהיא מכינה בימי שישי, וואי וואי, אתה הולך לעוף עליהם. דלילה, אני פותח לך את המיקרופון רגע, נשמע אותך קצת. זה הכיף בשידור האינטראקטיבי. את לוחצת על המסך והמיקרופון נדלק. אם תרצי, כן, אם את יכולה. בכל מקרה, אני אשמח מאוד לדעת אם עוד מישהו מבשל איתנו. אוקיי? ודוקטורין, אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה קורה לגבי, את עשית סדנת ריאלים, והיו כמה לקוחות, סדנה כזו של ליווית אותם, שהיו מאוד מאוד מרוצים מהליווי, כתבו לי. מה עשית להם? מה עשית להם קסמים משהו? מה קרה שם בליווי הזה? תסתכל עליי. רגע, הנה דלילה, רגע. היי דלילה. כמה? מה? אז רגע, 4.5 קילו. כן, אמרתי לך, תסתכל עליי. את מתגעגעת אליהם? את לא מתגעגעת. דרככם. דרככם. דרך הסנה שלכם. איזה כיף. ממש זכיתי. ממש זכיתי. ודרך אגב, אני לא עשיתי את העוגיות או משועית, עשיתי מגזר ותפוחים, וזה טבעוני. איך אני אראה לכם? או שאת הופכת את המצלמה, או שאת עושה, כמו שאת, פשוט לא לזוז רגע, ואז נוכל לראות את ה... איזה יופי. אני אבקש ממך אם את אוכלי אחר כך, אחרי הסדנה, אם עוד לא תגמרו את כל העוגיות. זה טבעוני דרך אגב, זה טבעוני. דלילה, תשלחי לי אחר כך, בסדר, לצלם לי תמונה טובה של זה, של העוגיות. מדהים. אוקיי. ותמיד את מוזמנת. זה עוגיות טבעוניות, או עוגה טבעונית אפשר לעשות. אני עשיתי אחד קטן, עוגה קטנה, ועוד כמה עוגיות כאלה אישיות, וזה נורא קל להכנה, פשוט, טבעוני, בלי ביצים. אני רק רוצה להגיד לך, אם לא אמרו לך, שצריך דוגמית ליבואן. צריך דוגמית, כאילו, לטעום איך זה עובד הסיפור הזה. תגיע. תודה, דלילה, נהדרת. תודה רבה. רינה, חזרה אליי. אנחנו איתך, רינה. כנראה המיקסר עובד. אז הנה. את שומעת אותנו?
אני שומעת, וקודם כל אני ממש שמחה שזכיתי להכיר גם את לילה, והיא מדהימה, והיא בתוך הסדנאות והקבוצות שלי, וגם כמובן היא ירדה במשקל, וכל כך כיף ללוות אותה, וגם הסדנאות של הניקוי רעלים, אז אני לא יודעת מי נמצאת כאן, אבל ציפי ויצל, אם את פה, ואסתר, ויש כאן עוד הרבה מאוד, רונלי, שהם עשו את התהליך של הניקוי רעלים, והם מאוד מאוד נהנות, והגוף שלהם מודה להם ומוקיר להם תודה. ומיד אחרי ראש השנה אנחנו פותחים קבוצה נוספת, לא לשלושה ימי ניקוי, אלא לשבועיים, 14 יום ניקוי, זה מתנה לגוף ממש. יש לי המון נשים שניקיתי לשם, והבריאות שלהם השתפרה לאין ארוך. זה ממש היצור של האנזים, אנזימי עיכול בגוף, הכל משתפר בצורה בלתי רגילה. זה ממש שווה לא רק להרזיה, אלא גם להחלמה. נהדר. איזה כיף. נהדר, אני רק אתן את זה עוד מיד. יופי, אני אוסיף כאן את הטיבול. אז מעולה. אז כאן למעשה, שנייה אחת. אנחנו נכין עכשיו את ה... את ההמבורגר, אני אראה לכם כמה זה יפה גם, לא רק שזה טעים, אלא מאוד חשוב האסתטיקה. זה ממש תערובת כמו בשר קצוץ, כאילו, דוקטור רינה? ממש כמו בשר קצוץ, בדיוק. וקל לקבב את זה? קל לעשות את זה... את יודעת, כשאת עושה עם הבשר, אז החלבון נקרש בסוף, וכשאת לשה פה אותו דבר, כאילו אפשר להגיע למצב של יציב, הכדור יציב? הוא כדור מאוד מאוד יציב, שאפשר אחר כך אפילו לשים אותו בתוך רוטב ועגבניות. פאולה שואלת, מה הסוד כדי שלא יתכווץ? שלא יתכווץ. נגמרה לנו הסוללה, אגב, במצלמה הגדולה. נצטרך לעבור למצלמה אחת רק, רק שתדעו. הוא נכנס לתרדמת. עברנו רק למצלמה הקרובה. לא, לא, הנה, הכל בסדר. תראה, קטניות, הרי אנחנו מייצרים מהן גם קמח. רגע, שנייה, אתה רואה? אוקיי. מהקטניות אנחנו גם מייצרים ממש קמח. זה למשל קמח חומוס. אני אוסיף קמח לתוך ה... תערובת הזאת, אבל אני שומרת על רמת חלבון מאוד מאוד גבוהה, ממש גבוהה. אני מטבלת את זה בדיוק כמו שאני מטבלת ציצות בשר, מוסיפה מלח, וכמובן כמו שאתם כבר יודעים, אז אני אשים מלח בריא יותר, מלח שמכיל מלח עם עליה, ורוד, שצריך להשתמש בכמות פחותה בשביל לקבל את המליחות שלו, וללא רעלים, שמאוד מאוד אני מקפידה על זה. קצת פלפל שחור גרוס, אפשר לשים כל אחת מה שהיא אוהבת, אנחנו אוהבים את זה קצת חריף, אז אני מוסיפה, זה לא חובה, זה אופציונלי, את הצ'לי. ממש פלפל שלי יבש, אז גם אני מוסיפה אותו, זה נותן חריפות טעימה כזאת לתוך הקציצה, מי שלא אוהבת כמובן יכולה לוותר, קצת תבלין שווארמה, כדי שממש ממש הוא ייתן את הטעמים של הבשר, וכמובן אני לא מוותרת כמעט אף פעם על קורקום,
איפה שאפשר להכניס אותו אנחנו נכניס, הוא אנטי-אוקסידנט מאוד מאוד טוב, ואפשר להוסיף גם פפריקה, כשאתם קונים פפריקה, שימו לב לא לקנות פפריקה בשמן, כי מוסיפים לה הרבה צבעי מאכל, תקנו את הרגילה אני אוהבת את התבלינים של פרק, לא שאני מקדמת אותן, אבל הם בין התבלינים הכי איכותיים שזה. עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט מערבבת את כל העיסה הזאת, ואני אראה לכם איך אנחנו יוצרים ממש קציצות יפות. אני מאוד אוהבת את ליצור קציצות אחידות ויפות. פאולה שאלה מה עשות כדי שלא יתפרקו, אז בעצם ההוספה של הקמח והדברים, זה מה שזה בעצם עוזר שלא יתפרק. נכון, כי האמת שהקטניה בעצמה היא גם סוג, כאילו אם תתחני קטניות, או אפילו תקררי, המים של הקטניות מתגבשות בקירור. אם אני רוצה ממש בוודאות לשמור על מרקם שהוא בוודאות לא יתפרק לי בטח בתור קציצות, אז אני אוסיף את הקמח חומוס, אפשר גם קמח אחר, אבל אני מעדיפה, עכשיו זה ממש, תראו, זה תערובת, אני יכולתי גם לעשות את זה בידיים, אבל לא בא לי, אפשר לשים כפפה ולעשות, וממש יש לנו כאן תערובת, אתם רואים את זה מקרוב? אוקיי? רגע, דקה, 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 הנה, תפסת אותי לא מוכן. כן, עכשיו רואים, וואו. ממש כמו תערובת של בשר. עכשיו, כמובן שאפשר לטחון את זה יותר ולעשות אותו מרקם לגמרי חלק. אני פחות מעדיפה את זה, אני אוהבת את ה... להרגיש שזה לא יהיה רק ממש תערובת כזאת. ואנחנו הולכים עכשיו להכין את זה בתוך החשמלית של הסלד מאסטר, וגם פה אני אשים נייר עשייה. את חימשת את הכלי החשמלי קודם, או קר כרגע? עכשיו אני מדליקה אותו. אוקיי. אוי, רגע. שכחנו בצד. לא, רגע, כאן. הדלקתי כאן, בינתיים אני מחממת. ולתוך התערובת הזאת של הקציצות, כן. אני מוסיפה את המשהו המאוד מאוד טעים, את הבצל והפטריות. אפשר אוקיי? לקבל צילום תקריב של זה? לראות את זה בקרוב? הנה, אני עובר למצלמה הקרובה. רגע, הנה. וואו, זה נראה טוב. יפה. זה כשלעצמו הוא מדהים. אתם ראיתם, שמתי המון בצל, אני... פחות משתמשת בשמן, אין צורך, אני מעדיפה את השמן לקבל על ידי אגוזים, שזה הרבה יותר בריא. תשימו לב שהדוקטורינה, הנפח של הבצל בפטריות כמעט ולא ירד, נכון. זה לא כל כך מימי, ועוד דבר, אתם רואים כל הזמן עדים יוצאים ויוצאים ויוצאים, הסיבה שזה היה סגור בוואקום קודם, אז כל החום נאגר בפנים ועבד בצורה... ממש ממש טובה על, על הירק ובישל אותו טוב, וזה באמת צריך להיות מעדן עכשיו, יורד לי ריר. אז אספתי כאן, זה משדרג את הקציצה בצורה בלתי ניתנת לתיאור, אפשר להוסיף כאן את הבצל. עכשיו אימנואל יש, כאילו, זה בסגר? זה אי אפשר לבוא לאכול עכשיו? בסגר, בסגר. איי. באמת, איי, באמת, להגיע לכאן ולטעום את זה, זה באמת קציצות מאוד מאוד טעימות, והבצל והפטריות ממש עושים את ההבדל. עכשיו זה תערובת, אוקיי, מה שאנחנו נעשה, אני חיממתי את החשמלית, אני אוסיף את הנייר הצייר, עכשיו, מי שרוצה יכולה לשים כאן קצת שמן, אני פחות בעניין, אבל אפשר להוסיף גם לתערובת מעט שמן, אני אקפל את זה
אני חייב להגיד לך, דוקטורינה, שמעבירים לנו סדנאות כל מיני אנשים, וחלקם מאמני בישול מיומנים יותר, מתעסקים כבר הרבה שנים עם הכלים, אותם אנשים גם עובדים כבר ללא נייר אפייה בלבד, אלא עם מרית מיוחדת, הקציצה בעצם מקבלת את החום הגבוה מהמתכת, מקבלת את הקריספיות של, של הטיגון, בנייר אפייה זה יותר ללכת על הסייף סייד, כאילו על בטוח, לא ידבק, יקבל כאילו את הצליעה שלו, אבל יהיה לו חסר טיפה את הקריספיות הרגילה שיש... לא, בהחלט, בהחלט אפשר לעשות את זה גם ללא נייר אפייה, אני עשיתי את זה, אבל כאן באמת אני רוצה, איך אומרים? את בטוח, לא מתעסקת יותר מדי, זה יתנתק לך בקלות והכל סבבה. זה גם בסדר. עכשיו אני בכל אופן טיפיקונה אשמן את הנייר. ממש... ממש מעט ראיתי, ממש מעט. ממש. אני באמת לא משתמשת הרבה בשמן. ואני רק רוצה בשביל שזה בוודאות יצא, רגע, אני אעשה את זה פה. בקטע של הקריספיות, כן? כאילו שלה, יפה. אני אעשה את זה פה, בינתיים המחבת פה, הסיר חשמלי מתחמם, ואני רוצה להראות לכם איך אני יוצרת את הקציצות. אני עובר למצלמה הקרובה, כן. אוקיי, אני למעשה לוקחת את התערובת בתוך כף, כף גדולה, יש לזה ריח נהדר, תבלינים פה הכל, ו... איזה קטע, המבורגר, יאללה, מישועית. ממש המבורגר. עכשיו יש גדלים שונים, אוקיי? הנה, המבורגר, ממש, הוא יוצא. אומנית, אומנית, איזה יופי. אני עוד מעט לזיז כאן את הכלים, אני אקרב את השמונה לקראת רגע. דוקטורינה, שואלים לכמה מעלות החשמלית מחוממת, לא, לא כתוב במתכון. אז אני מחממת אותה בהתחלה לרגע. אני מחממת את זה על, עכשיו בינתיים על 85, כי אני רוצה, זה אסיר פתוח, אז אין טעם לחמם את זה על מעלות גבוהות. אני אקרב את זה לפה כמה שאני יכולה. אוקיי? אני אשים את הנייר, כי אני לא רוצה להרים אותם. אוקיי. אפשר כמובן גם בתנור. ואני אכין כאלה קציצות, ממש המבורגר. עכשיו, למי שאין את הכלים שלנו בכלל, אז הוא עושה את זה בתנור? נכון, נכון. אז עוד פעם, הוא מחמם את כל ההיכל בשביל ההמבורגרים? וכמה זמן זה אמור להיות בתנור, אם זה יהיה התנור ולא הסיר הזה? בערך 30 דקות, 30 דקות. צריך לראות שזה באמת, זה תלוי גם בעוצמה של התנור, למרות שאנחנו, אני לא אוהבת לעשות גם בתנור. עדיף להשתמש במעלות נמוכות יותר ליותר זמן, מאשר במעלות גבוהות. בגלל הערך התזונתי של המזון, נכון? בדיוק, בדיוק. כן. בכל מקרה, אני רוצה להגיד משהו ללקוחות שלנו שרגילים בהוראות הרגילות, בדרך כלל אנחנו מחממים ל-160 מעלות, שזה חום בינוני, אוקיי? כדי לתת בהתחלה את הפיזור חום עד שכל הכלי מתחמם, ואז כשהשסתום מתחיל לקפוץ לנו במכסה, אז אנחנו מנמיכים את הלהבה, והערך התזונתי נשמר. בניגוד להמבורגרים מבשר, פה יש ערך תזונתי פנטסטי שכדאי לשמור עליו. אוקיי? עכשיו, שמרנו עליו כבר בבצל ובפטריות, כי בישלנו אותו בכלי סגור, הוספנו את כל המרכיבים הנהדרים שדוקטורינה הכינה לנו פה בתערובת, אז כדאי שההמבורגר הזה ישמור על הערך התזונתי שלו. ולמה מעלות שדוקטורינה אומרת מעלות נמוכות? כי ויטמינים, כשמתבשלים מתבשל בחום גבוה, הוויטמינים נהרסים. מינרלים עוד איכשהו מחזיקים מעמד, אם אין סביבה של מים, אבל ויטמינים מתקלקלים בחום גבוה. והיתרון פה הוא לשלוט על הטמפרטורה בעצמכם. והסוד הוא שהכלי אטום לגמרי, הפיזור חום שלו הוא אחיד, ואתם שולטים על הטמפרטורה. זה חשוב. נכון.
כמובן שאפשר לעשות את הקציצות בידיים רטובות, אבל תסכימו איתי שכשזה נראה ממש קציצה ככה יפה, איכותית, אחידה. את יכולה לעבוד יותר, אני... קרוב ל... יותר קרוב למצלמה עם החשמלית, ואז נראה את... אני תכף אנתק את החשמלית. בגלל החשמל. אוקיי. או שתקרבי באמת את המצלמה, רגע. או. כן, ליגל בשטח, אל תהיה במתח. איזה יופי, ליגל, תודה, אלופה. הנה, אז כאן אתם רואים את זה. איפה מתארגנים על העיגולים האלה? מה זאת אומרת? מאיפה רוכשים? כל חנות של רפייה. לבית. עכשיו יש כמובן יותר קטנים, לפעמים לילדים רוצים להכין כמות יותר קטנה, אז אפשר זה. אני לא אעמיס כאן. אגב, תכיני אותה לפרופורציה, דוקטור רינה, תכיני אותה לפרופורציה לכל החובבי המבורגרים למיניהם, זה הולך אחרי גרמים, 80 גרם, 160 גרם, העיגול הזה, מה הוא שווה ערך, לכמה גרם בבשר? כמו ההמבורגר, ממש, כמו ההמבורגר גדול, אוקיי. העיגול הגדול הזה, והקטנים יותר, זה ממש מיני המבורגר, ממש. מיני המבורגר, לילדים. שימו לב, שיש לו גם עומק. זאת אומרת, הקציצות הן עמוקות. הן עבות, אוקיי, עבות. כן, הן עבות. רואים? זה נראה ממש כמו המבורגר, ממש. אגב, כמה יצא לנו מבחינת כמות על התערובת? זה קציצות גדולות. הן קציצות גדולות, יוצא בערך 10 קציצות גדולות. אם אנחנו נחלק את זה, אז כמובן אפשר לעשות אותם פחות עבות, ואז להפות מהם כמות גדולה. אפשר להכניס את זה גם לכוסות קרטון, זה גם מעולה. עכשיו, עד שזה בינתיים יהיה מוכן, אני אגביה, ואני רוצה לעבור לרוטב עגבניות. את ההמבורגר, אני כאן אגביע אותו, אני אעשה אותו ב-140 מעלות, ואני מקסימום, אני לא מוכן. נכון. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות, אני לא צריכה את כל הכמות הזאת בשביל הרוטב עגבניות, למרות שלרוטב עגבניות בשביל ההמבורגר. אבל, כמו שאתם כבר מכירים אותי, אני מאוד אוהבת כמות גדולה. אתה יכול לסדר את המצלמה שלו, הכל, אוקיי, יופי. אז אני אוסיף לכאן, כתבתי במתכון שתי עגבניות גדולות בשלות, או רסק עגבניות, כמובן להשתדל שהוא יהיה ללא חומרים לא בריאים, ללא סוכר. אני משתמשת פה בעגבניות שרי קטנות, הן שטופות, ומה אכפת? אני שמה את כל הכמות הזאת, זו כמות כפולה, למתכון יש לכם את הכמות, אני שמה אותם, אפשר לחצות אותם, וגם אין צורך, כי אחרי שהן מתבשלות, אני פשוט נעזרת בזה של מחית של הפירה. יש לי כאן גם שום, אני מוסיפה את השום, תבלינים, וזה בעצם הולך להיות הרוטב עגבניות. אפשר כמובן גם להוסיף עגבניות מרוסקות, לפעמים אני פשוט לוקחת את העגבניות, מרסקת אותן ומשתמשת, ואנחנו נוסיף תבלינים, וניתן לזה בישול. עכשיו, זה בלי אף טיפה של מים, נכון? זה כאילו היה על הבצל ועל העגבניות מוציאות את המים, העגבניות. אוקיי, אז בואו נראה רק מה הטיבול לרוטב עגבניות. תראה את המתכון גם. כן. רגע, הנה. יש לנו בצד, את רואה את זה, דוקטור רינה? פה מול המסך גם. אני רואה. אוקיי, אני אוסיף לזה, אני לא משתמשת במים,
מה שחשוב שעגבנייה, יש בה חומר שנקרא ליקופן, ברגע שאנחנו מבשלים אותה, כי אנחנו מגדילים למעשה את החומר האדום הזה שנמצא בעגבנייה, היא הופכת להיות יותר בריאה. מה שאנחנו יודעים בדרך כלל, שפירות וירקות טריים יותר בריאים, במקרה של עגבנייה, אז זה בדיוק הפוך, אנחנו מבשלים אותה, אז היא מפיקה יותר, סתם כנראה שבגלל זה יש את המטבוחה, כן, כל העגבניות הבשלות, אבל לא לשרוף אותן, לא לגמור את הירקות. אני מוסיפה רוטב צ'ילי, את הצ'ילי המקסיקני, מי שלא אוהב את חריף יכולה לוותר, שמתי כאן את השום, זה האנטיביוטיקה שלנו, מעט מעט קורקום, אתם לא חייבים, מי שלא אוהב את טעמים עזים, תוותר, אבל הקורקום, כמו שאתם יודעים, הוא מאוד מאוד נוגד חמצון מאוד טוב, ותשתדלו כן להכניס אותו בתוך המאכלים שלכם, ומבחינת הבישול, אני עוד מעט לקראת הסוף, אני אוסיף קף של שמן זית, אני אתן לזה להתבשל בערך 10 דקות, אני אבדוק, אערבב, ואז לטחון את זה, ההמבורגרים יהיו מוכנים, ואנחנו יכולים פשוט לשים, לסדר את ההמבורגר בצורה כזאת, או לשפוך את הרוטב עגבניות לתוך הסיר הזה, לתוך החשמלית, ולתת לזה בישול, אפשר לאכול את ההמבורגר בלחמניה, מי שרוצה ממש לדמות את זה, להמבורגר, לקחת עלי חסר, רצועות של עגבניות ובצל, מיונז, אז יש לנו גם את המיונז הטבעוני, העליתי אותו לקבוצה, ותודה לדלילה על המתכון המדהים הזה, הוא באמת מככב לא רק אצלי, אלא באמת כולם כמעט עושות ונהנות, אז גם אפשר לבקש את המתכון הזה, או לשים את זה, אני מעדיפה, ואני אסביר, אני מעדיפה לעשות קצת, בטח בניקוי, הפרדת מאכלים. זאת אומרת, אנחנו נשתדל לא לאכול בשרים, נגיד בשר שזה חומצי, שהוא דורש ממערכת העיכול שלנו מיצי עיכול חומציים, אז אנחנו נעדיף לאכול אותם בשילוב של ירקות. ולא בשילוב של פחמימה. כל המאכלים הישראלים, הרוב, אני, זה מה ש... גם האמריקאים זה צ'יפס ו... כן, כל הדברים הפחות בריאים, המתוגנים, בוודאי שאנחנו יודעים שכדאי להימנע מהם. אבל גם השילוב של פסטה וחזה עוף, אורז ועוף, תפוח אדמה ובשר, היא פחות מומלצת למערכת העיכול. מה שקורה כאשר אנחנו צעירים, אנחנו לא מרגישים, הכל מתעכל, יש לנו אנזימי עיכול טובים, כי המערכות שלנו עדיין פועלות ביעילות, הכל טוב. אבל ככל שאנחנו מעמיסים עליהם עוד ועוד ועוד שנה חולפת ועוד אכילה לא בריאה, מה שקורה בהמשך זה מתעייף. כל הנושא של סכרת, זה כי אנחנו חושבים שהמכונית שלנו נוסעת ולא משנה, לא מכניסים אותה בכלל לטיפול. ואני אומרת, בואו, נעשה את הטיפול, אנחנו לוקחים את הרכב שלנו לטיפול 10,000, לטיפולים, למה לא לתת לגוף שלנו גם את הטיפול? נהדר, נהדר. כן, זה ממש... דוקטורינה, יש מספר שאלות שאני רוצה... ניצה, את הרמת את היד קודם, ואני הורדתי לך את המיקרופון כדי שתוכלי לדבר. את רוצה לשאול אותנו שאלה מסוימת, ניצה? אז לא. ואביגיל שמי שואלת אם יש פתרון למי שסובל מכאבי בטן בקטניות. ממה סובלת? כאבי בטן מקטניות, מאכילת קטניות, אולי זה מעמיס מדי על הקיבה, אולי יותר מדי סיבים. לגבי האכילת קטניות, יש לי מדריך איך להפך, איך בהדרגה, ממש זה לא יגרום לתופעה הזאת.
אני רק רוצה לומר שהרבה פעמים בהתחלה זה גורם, אבל אם אנחנו נשתמש בזה עוד, זה ילך ויפחת. לרוב אנשים שיש להם חסרים באנזימי עיכול, סובלים מהתופעה הזאת הרבה יותר, אבל להתחיל עם כמויות קטנות, בצורה עדינה, ולאט לאט להגדיל את המינונים. זה ילך ויפחת, ויש לי גם מאמר שלם בנושא הזה. אני רוצה, דוקטור רינה, אני רוצה רגע דקה אחת לעבור לטליה, מאמנת הבישול שלנו. בנושא שהיא, טליה, אני יודע שאתם בבית חיים יותר צמחונים, טבעונים, ואת עושה הרבה את העניין של הקציצות ושל הקבבים. איך את משתמשת בחום בחשמלית בצורה כזאת שייתן לך יותר קריספי, אם את יכולה להגיד לי? כן, אז מה שאני עושה באמת בבית אצלי, יש את כל המגוון, צמחונים, טבעונים ואוכלי הכל. כן. הרבה גם המבורגר טבעוני או קציצות טבעוניות. אז אני אוהבת את החשמלית, כי היא פשוט מושלמת לסוג של טיגונים פה, כי אנחנו מורדים את השמן. ואני פשוט מחממת את החשמלית, אם זה קציצות טבעוניות, ל-160, כמדינות יותר, זה לא כמו בשר שצריך להתחיל ב-190. מניחה את ההמבורגרים או את הקציצות. אני יכולה, תלוי מה המרקם, אם במרקם יש טיפה לאיזשהו שמן קוקוס, אז אני לא צריכה בכלל להוסיף שום דבר, פשוט לסגור מכסה, תלוי מה העובי של הקציצה, בערך 5-6 דקות, ואז אני הופכת עם המרית המפורסמת שלנו, שהיא פשוט הופכת בשלמות את הקציצה לצד שני. אם אין בתוך התערובת בעצם סוג של מרכיב שומני, אז כשהקציצות מונחות, אני פשוט לוקחת איזשהו כפית או כף של שמן קוקוס, מפזרת מסביב, והן יוצאות קריספיות, והן יוצאות מושלמות לחלוטין. קציצות בשר בכלל אין שום צורך בשום מרכיב שומני, כי בבשר עצמו יש את השומן שלו. כשאני עושה קציצות, נגיד, לאוכלי קול אצלי בבית, אז אני עושה תערובת של חלק בקר וחלק עוף, אז זה פשוט יוצאות, המיץ מעצמו יוצא ומשחרר אותם בקלי קלות. כן חשוב להלהיט את זה טוב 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 ל-190 קודם, וכשהנורה מפסיקה להבב, זה 190, אז להכניס כמה דקות מכסה סגור, ואז להפוך וקצת להוריד. עליה, רק במשפט, כמה זמן את משתמשת בכלים של סלד מאסטר? אני מאושרת כבר 7 שנים. 7 שנים. אם לי, בריא לנו, אין אף כדור בבית, פשוט מברכת את בתיה ואיתן שהגיעו אליי לפני 7 שנים, בישלו לנו ארוחת בריאות, ומאותו רגע החיים שלנו השתנו מקצה לקצה. פשוט. מהממת. תודה, תודה רבה. חזרה אלייך, רינה, סליחה. תודה רבה, תודה, טליה. בבקשה. אז כאן אנחנו שומעים שהסיר ככה מתחיל לצקצק, ואני פתחתי אותו קודם, למרות שבדרך כלל לא פותחים את הסירים, זה מתבשל וזה שומר על הערכים התזונתיים. תורינה, שאלו אם צריך להוסיף סוכר כדי לבטל את החמיצות בתערובת של הרוטב עגבניות. אני לא מוסיפה, אבל מי שרוצה אז יכולה להוסיף מעט. אין כאן טיפת מים, אני תכף מקרב את זה. אני רוצה שתראו. רק רגע. תראו איזה יופי. רגע, אני מדלג אלייך, שנייה, לא הייתי מוכן. רגע, נרדמתי בשמירה. וואו, איזה יופי, רגע, רגע, תראו. יפה. כן. איך העגבניות אצלך לא מתכווצות? אותו גודל. איך, כי יש לי את הסירים המיוחדים האלה. וואו, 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 איזה יפה זה. עכשיו, מה שאני עושה, אני פשוט נותנת לזה קצת מייחה כדי להוציא את המיצים. שימו לב, אין כאן טיפת מים. אני חייב להגיד לך שכל פעם שאני הכנתי רוטב עגבניות, תמיד העברתי את זה דרך המכונה, ואז כאילו הורדתי את הקליפה מהעגבנייה, המכונה מורידה את הקליפה. אבל פה אני מתחיל להשתכנע שזה פנטסטי, העגבניות שרי האלה. וואו. אני גם סולה אותם עם קצת שמן זית ומלח, ככה איך שהם עגבניות שרי, וזה ממש טעים ונפלא. גם פה, אני לא רוצה את זה יותר מימי, אבל שוב, מי שלא אוהבת עם חתיכות, מי שאצלה בבית לא רוצים, אז ממש את אותו מתכון רק לעשות עם עגבניות מרוסקות, לרסק אותם קודם בבלנדר,
ואז להוסיף. אנחנו מאוד אוהבים את זה בצורה הזאת, גם בהגשה, ואני אתן לזה עוד בישול קל, ואני אוסיף את השמן זית. זהו, זה בעצם ממש כמה דקות, אני לא רוצה להרוג את הירקות. זה בעצם הסוד. תנו להם, תאכלו כמה שמות. רינה, אולי אפשר להזמין אותך לשבת שתנסה את הארוחה ביחד? תשמעי, זה משהו. לא משעמם אצלכם. לא, לא משעמם, לא. עכשיו בואו נראה פה. אתם רואים? זה כבר ממש מריח. זה עדיין לא מוכן. הוא צריך כאילו להשתחרר מלמטה, לקבל את הקריספיות. אני הייתי מרים את זה, כמו שטליה אמרה, ל-160 מעלות, לתת לזה קצת יותר חום בהתחלה. העליתי. עוד דבר אחד, תשימי לב שהשפה של הציר, את רואה שהנייר יושב על השפה? נכון. בדיוק, אז זה לא נותן לחתימה. ברגע שכל הנייר בפנים, את מקבלת את כל האפקט וכל הכוח של הכלי, כל הכבוד. נכון, נכון, וגם אני הקפדתי על זה כמה. עכשיו אנחנו נעבור לעוגות שלנו, ואני רוצה, הנה זה כבר מריח, אני ממש... אגב, הייתי שמח לשמוע, את אומרת שציפורה ויצל עברה אצלך את הסדנה? כן, כן, כן. אז ציפי, אם את תוכלי אחר כך לפתוח את המיקרופון, נשמח לשמוע קצת איך היה לך הליווי עם רינה. וואו, זה עדיין צריך עוד קצת. כן, כן, יפה. אתם רואים? זה צריך עדיין עוד קצת, אני רואה, הוא עדיין... אז מחזירים חזרה. אין מה לעשות, תנור זה לא סלד מאסטר, מצטער. אין, מה חשבתם? הכל מהיר? צריך לפרנס את חברת חשמל. ממש. דוקטורין, אני רוצה רגע עוד דקה אחת לפני, אני רואה שציפורה, כשתוכלי תפתחי את המיקרופון, נמצא פה איתנו, מה זה היה לי כיף, שמואל, לקבל ממך טלפון היום, תדע לך שאני צריך את זה, אני צריך את החיזוקים הללו, כי זה מחזק אותנו בלמה לקום בבוקר ולהמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים, ואני רק מחפש אותך, שמואל, הנה אתה. אני רוצה רגע שתשמעו את האדם היקר הזה, כל הדרך מהדרום, מיד מרדכי, גם ככה חיים מאוד אתגריים שם בדרום, אבל עם הכלים שלנו, אתה כמה זמן כבר? צריך לפתוח את המיקרופון, שמואל. תלחץ על המיקרופון. או, שמואל, עוד לא שומעים. רגע, אתה צריך לפתוח את המיקרופון. רגע, ננסה עכשיו עוד פעם. נשמע את הכל. שמואל? לא, לא הולך לנו. המיקרופון קבוע, אם אתה צריך לפתוח אותו, זה יהיה נהדר. טוב. סורי. לא הולך. לפעם הבאה, נעבוד על הקטע הדיגיטלי. ציפורה איתנו? ציפורה ויצל? טוב, זה חלק מהעניינים של השידור החי, אין מה לעשות. דוקטור רינה, יש לי עוד זמן לעוד משהו קטן? לראיין עוד משהו? כן, אנחנו בשלבי סיום. תכבני אותי. כן, אז... זהו, מה שנשאר זה באמת לחכות שזה יבשל, רציתי להראות לכם איך זה מוגש על הצלחת, אבל אני לא מעדיפה, גם אני אומרת לכם, לחכות קצת שזה יתקרר. קחו בחשבון שכשזה חם, אז הוא יותר נוטה להתפרק, זו קציצה עמידה לגמרי. אני אחכה שהיא תתבשל, ואז אני יכולה להוסיף את הרוטב עוגניות, מנה מושלמת. ואני באמת מזמינה אתכם כמה שיותר לנהל את האורח חיים שלכם, שיהיה בצורה יותר בריאה, שימו לב למה אתם אוכלים, וגם אם זה טעים, שימו לב לכמויות. מי שרוצה, אני בדיוק מסיימת את המדריך לראש השנה, מי שרוצה לקבל גם את המדריך, מוזמנת לכתוב לי, ואני אשלח לה את המדריך לראש השנה, מדריך מקיף ביותר, וכמובן, מי שרוצה לשפר את הבריאות שלה,
לרדת במשקל, לעשות תוכנית של ניקוי הגוף מרעלים, או כל תוכנית שקשורה לתת המודע, אנחנו עוברים על תהליך של בקרת משקל ושילוב של תת מודע וכלים מתחום ה-NLP, אז אני יותר אשמח לראות אתכם בקורסים שלי, ושאתם באמת באמת בעוד 4 חודשים, בעוד 5 חודשים, תאמרו לי, אני ממש ממש מרוצה, לא רק שירדתי במשקל וזכיתי גם להבריא את הגוף שלי, אלא באמת אחרי שאתם תלמדו את הכלים הללו, אז זה יהיה תוכנית שבעצם תיתן לכם פתרון אחת ולתמיד. ממש תלמדו צעד אחרי צעד גם איך להשפיע על תכנות מחדש של התת מודע שלכם, וגם איך להתנהל מבחינת התזונה. דוקטורינה, זאת אומרת שבעצם אנשים שפונים אלייך, הם לא רק מקבלים את מה לשים בסיר או צירופי המזון, אלא ברמה הנפשית, במזון הרגשי, בגישה, את ממש מטפלת בקטע של הפסיכולוגיה, שהיא לא פחות חשובה. כי קשה לפעמים. מי שמכור למתוק ואין לו מתוק, מה התחליפים שלו? זה לא פשוט הדבר הזה. זה לא רק תחליפים, זה בדיוק מה שאני אומרת. הרבה אנשים אומרים, הרבה דיאטניות גם אומרות, אוקיי, אז את יודעת מה, במקום לאכול עוגת שוקולד, אז תאכלי עוגת שועית. אבל אני אומרת לא, עוד לפני שאת אוכלת, תשאלי את עצמך, מה הסיבה שאני רוצה לאכול עכשיו מתוק? מה הסיבה? האם זה בעיה פיזיולוגית? כי אכלתי קודם ארוחה שגרמה להפרשת יתר של אינסולין, והיא גורמת לי מבחינה פיזיולוגית לרצות את המתוק. האם אני רוצה לשפר משהו בתזונה שלי? האם זה בגלל משהו רגשי? כי אנחנו יודעים, בעיקר מתוק. מתוק זה מהמקום הזה של הילדות שלנו, הדחקת רגשות, אל תפחדי, את הולכת לגן, בואי תקחי שוקולד, הכל יהיה בסדר. כואב לך משהו, הנה אוכל ותשתיקי את הרגשות שלך. אז לפעמים האוכל משמש אצלנו, הרבה קוראים לזה אכילה רגשית, אני קוראת לזה הדחקה רגשית, אנחנו לומדות במהלך הקורס, גם מה הכוונה החיובית שיש לגוף שלנו. יש כוונה חיובית גם במשקל העודף, איך לזהות את זה, איך לטפל בזה. באמת קורס, תודה לאל, וראיתי גם שרון לי כאן כתבה, שהיא בקורס שלי ושזה עזר לה מאוד, אני מאוד מאוד רוצה. את יכולה להגיד כמה מילים? אני רוצה לראיין אותך שנייה. אנחנו, דוקטורינה, אנחנו בודקים את איכות העבודה שלך, סליחה שככה, אבל זה נחמד לשמוע גם אנשים שחוו. אני לא ידעתי על דלילה, דלילה, את מאוד שנראית נפלא, זה פנטסטי. רונלי, את יכולה לדבר איתנו שנייה? כן, אני איתכם. שומעים אותך, היי רונלי, באמת. כיף לי, עוד לא ראיתי, הנה, נהדר, היי. אז ספרי לי קצת על הליווי עם דוקטורינה, איך את התמודדת עם זה? עד באמת הליווים של דוקטורינה, אז לא הצלחתי לרדת במשקל, ומאז שנכנסתי לגיליתי ונכנסתי ובאמת הצלחתי לרדת במשקל. עכשיו גם התחלתי לקחת את הג'וס פליז, אני חושבת שזה נכון, וזה גם כן מאוד עוזר גם לירידה במשקל וגם לעוד דברים. יופי. אני מאוד ממליצה, כן. תודה, רונלי, תודה. איזה כיף, תודה רונלי, תודה רבה. תודה מאמן. אני רוצה לעבור רק לעוד מישהי מהקבוצה שלנו, היי רחלי. האם את יכולה רק לפתוח את המיקרופון, רגע, אני פותח לך, כי את כתבת לנו פה הערה מדהימה לגבי הקורקום, ואני חייב לשמוע את הדבר הזה, לא סתם דוקטורינה שמה קורקום בעניינים, כן? כאילו, זה לא סתם. אבל אני לא, איפה את נעלמת לי? רגע, סליחה, רחלי. דקה, סליחה, הנה. זהו, את יכולה לפתוח את המיקרופון. פתחתי? כן, פתח. מה הייתה ההערה לגבי הנושא של הקורקום שמשמש כנוגד דלקות, עוזר לדם ולכבד, לתאר אותו? נכון. אז הקורקום נחשב בעצם לאחד התבלינים הבריאים ביותר, והוא נחשב לאנטיביוטיקה הטבעית. מוזר, נכון?
כאשר ההמלצה היא להשתמש בו, אגב, יש קפסולות כאלה, אתם יודעים, ממש בקפסולות זה מגיע, שממליצים להשתמש בו לטיפול בכאבים דלקתיים, אפילו בפטריות, בטפילים, ובואו, אני אגזים גם לסרטן. ממש, אני לא מכירה כמעט מחלות, מומלץ להשתמש בכל כמות, השאלה היא כמה אפשר לאכול. אם זה בא בקפסולה, זה בא ממש במיקרוגרמים, זה לא, אפילו לא בגרמים. הכמות היא מזערית. עכשיו, אחד הדברים שחשובים בעצם, מומלץ, שממליצים להשתמש, לשלב אותו יחד עם הפלפל שחור, שזה, אנחנו עושים את זה בדרך כלל בבישול, כדי לשפר את הספיגה שלו. שזה משהו מאוד מאוד מעניין שאני הגעתי אליו, וזה פשוט מטורף. אנשים לא חושבים על זה, ואנחנו עושים את זה, אנחנו עושים את זה באופן טבעי. נהדר, נהדר. תודה, רחלי. בכיף. אז גם את רחלי תוכלו להזמין, אגב, לאימוני בישול, תדברו איתה בטלפון, פרסמתי. דוקטור רינה, תכנת לנו יופי של סדנה. אם יש אפשרות לצלחת ולראות קצת את התוצאות, נשמח. אז בואו נראה, אני אביא צלחת ואנחנו ננסה, למרות שאני אומרת, זה צריך עוד בישול קל, אבל אנחנו כבר נראה איך המנה. אני חושב פשוט לאבא, אם נתחיל בחום קצת יותר גבוה, תליה ממש אלופה בנושא של החשמלית, והיא אמרה נכון, 160 מעלות לדעתי, זה החום הראשוני ההתחלתי, אבל הם נראים עגולים ויפים. לא, הנה, זה כבר מוכן, זה מוכן. נהדר, נהדר, וואו. זה מוכן. תראי לנו. כן, אני אמניח. עובר למצלמה הקרובה. כן, רגע אחד. וכאן נמצא על הנייר. תראו. אני רוצה, אני גם יהפוך אותו. כן, תראו את ההמבורגר, ממש המבורגר עמיד, יציב. אני הופכת אותו, אתם תראו. איך זה ממש עשה אותו גם קריספי, אוקיי? לא יאומן, המבורגר משיעורית. לא יאומן. ממש המבורגר. אני יכולה להוסיף לו את הרוטב עגבניות, אני יכולה לבשל אותו ברוטב עגבניות, לתת לו קצת לספוג את הטעמים. אני כאן אקח מפה מהעגבניות, ממש הרוטב עסיסי, טעים. תראו איזה מנה מהממת. ושוב אני אומרת, אפשר לבשל אותו בתוך הרוטב. אבל זה ממש מדמה קציצות בשר. אפשר לעשות אותם גם עגולות, ואז לשים אותם. אני ממש... זה נראה חבל על הזמן. יש לי שאלה, תנסי קצת לגרות אותנו, מה אני אעשה? אבל כשאוכלים ביס מהמבורגר, כשאתה אוכלים אותו, הטעם שלו כאילו, זה טעם של בשר? כאילו, איזה טעם זה? כן, אז קודם כל, התבלינים שהשתמשנו פה, את מבינה שאני רעב, כן? כאילו, את מבינה שהסיפור פה הוא בעייתי לי, כן? אה, דלילה, מה עושים לנו? כן, אתם רואים את זה טוב? משהו את, כן. אז הטיבול, הטיבול, גם יש ריח, ממש הבית עם ריח של המבורגר. איזה כיף, מכיוון... כל פעם שסתנה יש אחרי אוכל אחר כך. כן, נשאר כאן כל הזה, תכף אנחנו הולכים גם לפנות, לנקות, אבל גם ליהנות ולאכול. והעוגות, ראיתם אותם, אני ראיתי לכם גם את העוגת חומוס, וגם את העוגת שועית. אני אוציא עוד אחד, אני רציתי גם להראות לכם, זה באמת תופח, אני שמתי מעט, אתם ראיתם שצילמנו? רגע, אני עובר לקרוב עוד פעם, תראי לנו? כן, כן, יותר גבוה. כן, יש, זה אולי הכמות הכי קטנה ששמתי, כי אחד שמתי היא ממש מעט, אני אביא אחד שבאמת מיליתי אותו יותר, אז הוא ממש תפס גובה עד למעלה, ועל זה קרם. דוקטורינה, אם אני נכנס עכשיו עם כפית בפנים, כן? סליחה שאני עושה את זה לכם, לכל הקהל, ואני לוקח כפית בפנים, השוקולד בפנים הוא כזה נמס כזה, טעים כזה?
כאילו מבפנים? כאילו יותר נוזלי? זה כמו סופלה, זה ממש כמו סופלה. תעשה את זה, וואי, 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 מה קורה לנו פה? סופלה שוקולד, אוקיי? אתם רואים? ואין בעיה של כשרות, אה? כאילו, זה לא חלבי או משהו. נכון. עכשיו, תחשוב שהיה איזה קרם שוקולד, אז אתה יכול לאכול את זה, אפשר לאכול את זה חם או קר. מלא. אז תגידי, אז זה הדברים שלומדים אצלך בניקוי רעלים? כזה אוכל? הן לומדות איך לנהל את האכילה שלהם. לא, יש גם מאכלים רגילים, לא להיבהל. אבל כן, לומדים איך אפשר באמצעים באמת פשוטים לנהל את האכילה שלנו, זה מאוד מאוד חשוב. הנה, אני שמח שאני לא לבד מזיל ריר פה, גם הקהל, כל הכבוד. תודה, כן. רק אני רוצה להגיד משהו, אביגיל שאלה אותי מסדנה לסדנה מה הולך, אז גילוי נאות, אביגיל, אנחנו עברנו לעבוד מהבית, חזרנו 8 שנים אחורה, כי קיפלנו את המשרד, מתייעלים בעידן הקורונה, ואוכלים יותר מהכלים של סלד מאסטר, זה העניין. כשנמצאים במשרד, לא תמיד היה לנו את הכלים על ידינו כל הזמן, כשהיינו צמודים למחשב. אז הנה, תמיד היה פה בבית, ריקי עובדת, רואה את הסדנאות שלך, דוקטורינה, ואחר כך אנחנו נהנים מהמתכונים. את נהדרת. כן, אז אנחנו, אני, המצלמה השנייה קבתה כבר, ואני רק אני רוצה לומר לכם באמת תודה רבה, והייתה סדנה מדהימה גם עם השיתוף של הקהל, כי אני באמת רגע, דוקטורינה, במקרה שנייה אחת, דקה פתחתי לכולם את המיקרופונים וזה השתיק את שלך, תדליקי רגע את המיקרופון שלך דוקטורינה, תלחצי על הבדיוק כי בטעות פתחתי לכולם ואת שלך סגרתי. במיקרופון? לא מסתדר? וואו. הנה, מסתדר. אז כן. אני אשמח לשמוע מכם, ושוב, ראיתם, זה הכל באמת, הכל, אני ממש, חבל שאתם לא פה לטעום, סליחה שאני אעשה לכם את זה, אבל זאת, וכאן... הנה, אנחנו אחר כך אני אצלם ואני אשלח את זה. אני רק רוצה להגיד לך, דוקטורינה, את לא ידעת, אבל אנשים קיבלו את רשימת המצרכים קודם, ומבשלים איתנו, ואני מזמין אתכם לבשל איתנו ביחד, וזה ייתן לכם אפשרות לטעום גם את האוכל אחרי הסדנה, מי שמבשל איתנו. אבל בואו נגיד תודה רבה לדוקטורינה מורדו, הייתה סדנה מאוד מגרה וטעימה, אני מאוד רעב עכשיו. אבל בבקשה. אז קדימה. תודה. יופי, רגע. תודה רבה, אני הולך לעשות את זה לשבוע. נהדר. דלילה, תשתכלו לנו תמונות בבקשה, שאתם עושים. זה הקטע שלנו לקבל חזרה. אני אשלח, בהחלט. אני אעשה את זה ואני אשלח. מודה לכם שהייתם איתנו ערב, לא מובן מאליו. תודה לכולם, היי אמליה, היי אייל, וחנה מדר, ודליה ויורם היקרים. ושמואל ופאולה, כיף לראות את כולם, ואנחנו נשתמע ביום שישי עם הדודה מבלנסיה, אבלנדו אספניול, ומכינים אוכל, הפעם לא טבעוני, אלא עם בשר, תתכוננו. אז עד יום שישי, רגע, נעשה לכם את זה כמו, איך עמית ובל עושים? עד יום שישי, ביי, ככה, לא? הוא עושה משהו כזה. אז נשתמע. יום, תודה ביי לכולם, נתראות. ביי.